שלום, עורך דין דימרי. תראה את החיוך שלו. חנוכה שמח. חנוכה שמח, חליפה יפה, די החיוך. שמח בגלל החנוכה או בגלל מה שקרה היום בתיק 4000? קודם כל, בגלל מה שקרה היום. חנוכה זה חנוכה לדורי דורות. אוקיי. מה שקרה היום זה גם יישאר לדורי דורות, כי אנחנו למדים ממה שקרה היום. הרבה מאוד דברים מתגלים על שיטות החקירה של משטרת ישראל שלה. הרבה מאוד דברים אישיים, סודיים, מתגלים. איך מתנהלת הפרקליטות כשרוצה לערוף ראש של מישהו, כשרוצה לתפור תיק למישהו, לאו דווקא אם זה ראש הממשלה. לכל אזרח ששומע אותנו ורואה אותנו, דבר כזה יכול לקרות, אם זה ימין ואם זה שמאל, זה לא משנה. ברגע ששמים מטרה מסוימת להרשיע מישהו או לתפור לו תיק, רבותיי, זה קורה, אנחנו נתקלים בזה לצערנו הרב, יום יום, כמה שזה יישמע, כאילו אני נמצא באיזה רפובליקת בננות, אבל לא, אנחנו פה. הרי מה דוקטור בן חי? אבל לדעתך זה משפיע על השופטים? ודאי שכן. תראה איך הם התייחסה לזה השופט. ודאי שכן. זה משפיע. פרידמן, כן? זה משפיע קודם כל מהדבר הבסיסי. איך יכול להיות שעיתונים מסוימים במדינת ישראל, עיתון הארץ, נגיד, נקרא לזה בשמו, מפרסם עדויות שבית המשפט עוד לא ראה, רבותיי, אני רוצה שתבינו, שכשעד תביעה עולה להופיע מול השופט או מול השופטים, השופטים לא מקבלים את העדות שלו. שופטים נחשפים פעם ראשונה לעדות שלו כשהוא מעיד עליה בעל פה. ואם יש הסכמה בין הצדדים, אז מגישים את העדות. אם אין הסכמה, העדות נשארת בתיקים. מה שעשו כאן בעיתונים האלה, מאינטרסים שלהם, כי העדות לא מוצאת חן, לא מוצאת חן ביניהם, הם פשוט הטו משפט. זה נקרא להטות משפט הראל. אבל נכון, אבל לכן היא באה ואמרה את מה שהיא אמרה, כן. והשופטים אמרו, אנחנו מקבלים את הגרסה שלך בעצם, אם אני הבנתי נכון, את הגרסה שלך כאן בבית המשפט, נכון. ולא את הגרסה שדרוקר פרסם. נכון. כלומר, הם לא נכנסו עדיין עכשיו להדלפה, מי נתן, מה לא נתן, אבל הם אמרו לעדה, אנחנו סומכים על האמינות שלך, ונדמה לי שזה פעם ראשונה שבית המשפט התייחס נכון. לאחד העדים במשפט נתניהו, ואמר לו, אתה לא עד אמין. נכון. קודם כל זה נדיר מאוד, לא קורה, בדרך כלל השופטים זה פוקר פייס, הם לא מביעים דעה, הם מביעים דעה רק במסגרת הכרעת הדין, הם כותבים אמין, לא אמין, פה כבר תוך כדי דיון הם כבר אומרים לגברתי, תעידי מה שאת חושבת, דרך אגב בארצות הברית למשל, לא מעניין את השופטים או את חבר המושבעים מה אמרת במשטרה, מעניין אותם אך ורק מה אמרת מולם, למה? הרי הגברת בן חי, כפי שהיא מתארת, בילתה 12 או 14 שעות בלהב, כאחרון העבריינים, דרך אגב היא מסרה עדות פתוחה. עדות פתוחה, היא לא נחקרה תחת הזרה, ברגע שהיא לא נחקרה תחת הזרה, היא מספרת שהיא לא נחקרה תחת הזרה, אבל התייחסו אליה כאחרונת העבריינים. כאילו יש לה משהו להסתיר, ומתי זה קורה? היא מספרת גם בעדות שלה, היא אומרת שהרי אליו, כשמזמינים מישהו לחקירה, הם עושים עליו עבודת מחקר. היא אמרה, הם יודעים שאני שמאלנית, הם ציפו ממני שאני אהיה עם סכין בין השיניים, שאני אתן להם חומר נגד ראש הממשלה נתניהו, כי אותו הם רצו, לא עניין אותם האמת, אבל ברגע שחשפתי בפניהם את האמת, שהיא נר לרגליי, וזו האמת, ולא משנה מה דעותיי הפוליטיות, אז היחס שלהם כבר השתנה. היא סיפרה שהיו הולכים איתה לשירותים, היא קיבלה קוסטי כל היום, התייחסו אליה בצורה מאוד מאוד מפחידה, ולכן היא סיפרה במשטרה מה שהם רצו, שימו לב, מה שהחוקרים הכתיבו לה, לא טוענים שהיא שקרה, אלא מה שהחוקרים הכתיבו לה, זה מה שאמרו לה, אמרו לה, גברתי, תגידי את זה ואת זה ואת זה. עכשיו היא נמצאת בלחץ, היא מפחדת, היא רוצה בלילה לחזור הביתה. אני אתן לכם דוגמה, אני חושב שטוב בדוגמה, לא, יש רגע שבה הם אומרים לה, פילבר פונה אלייך, וזה בעצם פנייה של נתניהו, נכון? עכשיו היא לא יודעת אם פילבר פנה אליה בהקשר של נתניהו, אנחנו יודעים שהוא עוד לא מונה למנכ"ל משרד התקשורת, עוד לא נפגש עם נתניהו. ובתזה שלהם הם קובעים בעצם שהיא אמרה שפילבר בשם נתניהו קרא לה לטפל במהירות במיזוג, רק מה, המיזוג הזה, מה שאנחנו רואים זה את קצה התהליך. זה תהליך שנמשך למעלה משנה, בעצם למעלה מכמה שנים, אבל התהליך נמשך למעלה משנה, והוא מגיע, זאת אומרת, זה מה ניתן, ומי שמתחיל את הטיפול הוא ברגר, אבי ברגר, את זה כבר גילינו אגב גם בעדות שלו, אבל עכשיו חלקי פאזל אחד נופל אחרי השני. לכן לדעתי העדות הזאת לא רק מסייעת בקעקוע תזת התביעה, אלא גם מחזקת מאוד את תזת ההגנה מן הצדק. היא אומרת את זה. כי יש בה שני דברים, גם זה בעצם מפריך את הטענה לפיה נתניהו אקטיבי
באישור המיזוג, וזה גם מוכיח את התזה לפי השוטרים באו והפרקליטים באו עם שם מראש. והנה ציטוט, הנה ציטוט שהיא אמרה בהקשר של הדברים של הראל, נתנו לי להבין שאני עבריינית, שהכל נעשה בחופזה, שלא קידמו לאישור את מיזוג בזק יס, דיונים. וכמו שאתם רואים, אלו לא היו עובדות, כלומר, פגעו ביוקרה המקצועית שלה בסיפור הזה, ונראה לי גם זה מה שגרם לה בין היתר לכעוס. אני לא מאחל לאף אחד, אבל לאף אחד, להחקר או למסור עדות בלהב. לא מאחל. זה לא נעים. היחידה הזאת זו בין היחידות המובילות בעולם בחקירה. יש להם שיטות חקירה מטורפות. כל פעם ממציאים את עצמם מחדש, עומדים מאחריהם פסיכולוגים ופסיכיאטרים וכל מיני סוגים של בעלי מקצוע מומחים, איך לשבור אדם. הם לומדים אדם מכף רגל ומיד ראש. אני נמצא איתם כמעט כל יום. אני מייצג נחקרים אצלהם. כן. פשוט הם, זה הכל כמו משחק של שחמט, ממש ככה. ולכן ברגע שאדם מגיע אליהם, הם נותנים לו תחושה שהוא העבריין הכי גדול בהיסטוריה. יותר מזה, הם נותנים לו תחושה שכשהוא יוצא מהם, הוא הולך לשבת בכלא 20 שנה, 30 שנה, ואין להם כלום. זה חלק מהטקטיקה שלהם, זה חלק משיטת החקירה. הם גאונים, הם לא אלימים, הם לא אלימים, רבותיי. הם לא אלימים, זה לא יעזור. הם לא אלימים, אבל לעשות תרגילי חקירה, כמו שנעשו בתיקי ראש הממשלה, בעיקר תרגיל חקירה שנעשה לנתניהו, ואני לא יודע מה נעשה גם למר פילבר, אני חושב שזה תרגילי חקירה שאסורים בכל מדינה דמוקרטית. זה תרגילים שלקוחים מהארכיב של השטאזי, לא עושים דברים כאלה. אגב, אבל מה, מדינת ישראל יש בה משפט מקובל מסורס, לא כמו בעולם המערבי, וכל העולם טל, ויגיד לך, בארצות הברית בחקירה, וגם באנגליה, צווארון ולבן, אין יושב בחקירה. אין בגלל ששוב, אין פה סכנה שהחשוד יקום ויפגע במישהו. במדינת ישראל הפכו את הפירמידה, זה מה שאמרתי לשתיים. במדינת ישראל הפכו עברייני צווארון לבן, שאני לא מקל ראש בזה, אבל הפכו אותם לחוד החנית של המלחמה, ולעומת זאת רוצחים, עבריינים, אלימים ואנסים שמסתובבים, זה כאילו נראה פחות. יותר קל למשטרה להגיע לעברייני צווארון לבן בקלות, כי אתה מתקשר לעבריין צווארון לבן, אתה אומר לו, אדוני, יש לך דיון, הוא משתף פעולה, הוא לא משבש חקירה, כי הוא ממש חושש, כי זה חדש לו הדבר הזה. זה דבר שהוא נורא, והיום זה מאוד מאוד קשה. שיטות החקירה הן שיטות מאוד מאוד קשות. מסוג של אוכל הם אפילו יודעים איזה סוג של אוכל לתת לנחקר. איזה סוג של אוכל גורם לו לעייפות, לחושה. צריך חמוד שדרה מפלגה כדי להגיב ככה. צריך לסתום את הפה וזהו. אבל גם לעמוד ככה ולהגיב. מי שסותר, את יודעת, פעם דוביץ' שווייצר, שהיה מאמן, אם אנחנו מדברים על המודל, לא היה מאמן. עוד רגע נדבר על המודל. אבל שנייה, כן, אז רק ניפרד מאפרים דמרי. כן, אז אפרים דמרי, תודה רבה לך על הדברים.